אני בעד האופטימיות המטופשת. אתה יכול ללכת, אבל זה יפה שאתה שומר על המכשיר. תלחץ כדי שזה יעבוד, ותן לי במוניטור. כמה עניין אני עושה, בסוף אני אשיר. אבל נגיד. כמו שיש לי חבר שחי בסן פרנסיסקו ויש לו אוטו ספורט ישראלי. ספורט עם גג פתוח וזה, אבל הוא כולו געגועים, כמו מה שהם קוראים הורמסיק. יש לו סאב ספורט פתוחה, ומה הוא שומע שם? חופי! עם לב שם. כולה, כן? והדם והדם. Highway 1, כן. זהו. אותו שיר. אין דבר, אל תגלו שעשיתי את זה. סביב הלבד
צעירים.